אז קצת על איך נראה ה-EEZ מבחינת בתימטריה, מיפויים שעשינו על גבי הבת גלים, עם דברים שאתם מן הסתם תראו ותרגישו שאתם מכירים אותם, קצת מצד אחר, עם טכנולוגיה, הבת גלים בעצמה, שהיא ספינה. הבטחתי שלא יהיה מוזיקה, לא אמרתי שאני לא אדבר. אבל הבת גלים היא ספינה שלקחנו בעצם, קנינו מחיל הים, ופרקו אותה ועשו אותה בעצם ספינת מחקר, שגם מבחינת מחולות וציוד מדעי, מעבדות, רטובות יבשות נמצאות על הספינה, ואנחנו גם יכולים להתקין עליה כל מיני דברים. ומה שמעניין בה זה שיש לה מתחת את הגונדולה, שמאפשרת לעשות מיפוי בתימטרי מאוד מדויק. פה אתם רואים כבר מעבר לראש קרמל שראיתם קודם את הערוצים המדהימים, שכל אחד מהם זה כמה עשרות עד איזה 300 מטר רוחב, שנמצאים לאורך כל ה-EEZ. וזאת דוגמה ליכולות של הסירה שנמצאת פה לא רחוק, 30 מטר עומק. ואתם יכולים לראות את היכולות מבחינת הרזולוציות ועד כמה דיוק אנחנו מגיעים, וזה חלק מהדברים שאנחנו עושים, שמן הסתם יכולים לקחת את זה ואחרי זה להשתמש בזה למה שיש, ואנחנו משתמשים בו בים עמוק. קצת על מה יש. אז אילנה דיברה בבוקר ואיציק דיבר ויראה לכם, אז קצת לראות איפה אנחנו מבחינת תשתיות לאומיות. אז חייל, חקר ימים ואגמים, היא חברה ממשלתית, חברה לתועלת הציבור, שבעצם אמונה כזרוע מבצעת, כן, של הממשלה, משרד האנרגיה, הגנת הסביבה, בריאות, ביטחון, חקלאות, מדע, you name it, את כל הדברים שיכולה לעשות באמצעות מחקר וניטור ימי. יש לנו כמובן את הספינה, יש לנו גם סירות קטנות יותר, אם זה ים תיכון, אם זה כנרת, רפסודה שלצערנו קצת שוקעת בימים אלו בים המלח, עוד רפסודות בכנרת, באשקלון. יש לנו ביחד עם האקדמיה ואוניברסיטאות את הדיפ לב, שזה 1500 מטר עומק, 50 קילומטר מפה. אנחנו פעם בשנה מעלים, מורידים את זה כבר פעם שביעית, ואני מאוד מקווה שנעשה את זה יותר. וכמובן מה שיש לנו כחקר ימים ואגמים, במכון הלאומי לאוקיינוגרפיה בחיפה, עם מערכות של שאיבת מים, עם מעבדות כאלה ואחרות, כולל גידול, אלמוגים, כוכבי ים, you name it. הבת גלים מצד שמאל, דיברו עליה הרבה. דיבר צבי על זה שקיבל איזו ספינה רוסית של 6,000 טון, אז לא, היא בסדר גודל פחות, אבל היא ספינת המחקר הלאומית של ישראל היום, היא עושה את המחקר בים העמוק, חזרה רק אתמול מהפלגה עם 6 חתכים, מפלמחים בעצם עד פה. יש גם רכבים אוטונומיים כמו הגליידר שאתם רואים משמאל, יש לנו 3 כאלה, הן צרפתיות, והן מפליגות להנאתן עד כחודשיים באופן אוטונומי. בימים אלה אנחנו משלחים אותם לקפריסין, אנחנו מקווים גם שהיא תחזור בשלום, ואז זה, למה בשלום? כי את זאת ספציפית קריש נגס לפני 2-3, מה לעשות? אז הלכנו, לקחנו אותה, תיקנו אותה וכולי. קצת על דברים שאנחנו עושים והציוד שאנחנו עושים וחומרים שבעצם יוצאים מהפעילויות שלנו. אם אתם, זה לא עובד, אבל תראו פה, זאת הגונדולה. פה היא בעצם מאפשרת לייצר מצב כזה ש היא מורידה את כל הרעשים, ואז ניתן לעשות באמת את המיפוי בצורה נכונה כמו שצריך. ואתם רואים איזה יכולות אנחנו יכולים לקבל ממנה. אין ספק שאם אנחנו רוצים להיכנס לים עמוק, הדברים האלה צריכים להשתפר, 5 דקות זה סבבה. זה מה שאנחנו עושים ברמה של המחלקה של הגיאולוגיה והגיאופיזיקה, מיפוי בתימטרי. דיברו אנשי החברה להגנת הטבע, דיברו אנשי משרד האנרגיה על הסאס, גם העבודה של השמורות הימיות, חלקה הגדול, זה מיכולות כאלה ואחרות של מיפויים מצד אחד, ולהלביש על זה את כל הדברים האחרים, אלמנטים כימיים, אלמנטים ביולוגיים,
שזה כל המחלקות שלנו עושות, יש ארבע מחלקות היום במכון הלאומי לאוקיינוגרפיה, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה וגיאולוגיה ימית וגיאופיזיקה, והשילוב של כולם ביחד, מה שנקרא כולם ביחד על אותה ספינה עם אותו אוכל, עם אותה עבודה, ולכן אתה מקבל דברים ומוצרים שאתה יכול להשתמש ואנשים אחרים יכולים להשתמש בהם לצרכים שלנו כמדינה. אתם יכולים לראות מה החבר'ה של הביולוגיה עושים ברמת הניטור, באגן המזרחי של הים התיכון, עם היכולות של ניטור, דיגום מים וכל הדברים האלה, שכמובן יש הרבה מאוד נקודות, הרבה מאוד פעילות, ובעצם תוכנית ניטור לאומית שאנחנו עושים עבור משרדי הממשלה, החל משנות ה-70 ועד היום, כשכמובן כל הדברים האלה משתנים כל הזמן, רק לפני 10 דקות בהפסקה, תפס אותי דרור מהגנת הסביבה, אומר לי, אנחנו ואנרגיה צריכים לדבר איתך על מה קורה בניטור של 24, וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה. קצת על איך זה נראה מבחינת ניטור המגוון הביולוגי, אז אלה הדברים שאנחנו עושים, החל מהאביטטים של כל האביטטים הקיימים, מעמודת המים ועד מה שקורה בסדימנט, בכל האזורים, בכל המקומות, וכמובן ששרשרת המזון, אל תחשבו ששרשרת המזון אצלנו לא כוללת פלסטיק, אז אני לא יודע, לא שמתי את זה, אבל לצערנו, פלסטיק אולי ראשון שם בזה, ואני מקווה מאוד שזה ירד וירד. אמרתי הרבה ואנחנו עושים הרבה, אבל בסוף כשאתם מסתכלים על ה-EZ, אנחנו עושים נקודות. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים, ועשור או עשור וחצי אנחנו עושים, אבל באופן אמיתי יש פער מאוד גדול בין מה שאנחנו יודעים, ובין מה שאנחנו צריכים לדעת על מנת לקבל החלטות מושכלות, נכונות, טובות, והפער הזה ילך וירד, ילך ויקטן, ואני מקווה מאוד שהוא יקטן בצעדים מאוד גדולים, כי נקבל עוד יכולות, עוד אפשרויות, עוד דברים שאנחנו עושים כל הזמן, ולכן למרות שאנחנו עושים מאמצי דיגום מאוד גדולים, איציק פעם הגדיר את זה, בסוף אנחנו 5%, 10% גג אם אתה מגרד ונותן לנו הנחות. ולכן אנחנו צריכים לעשות עם זה הרבה יותר, יש לנו פערי ידע על פרמטרים שלא נגענו בהם, חלקם באמנות כאלה ואחרות, זיהום רעש, זיהום אור, יש דברים שאנחנו כחקר לא עושים, אבל צריכים לסנכרן את הכל, ויש על זה החלטת ממשלה, אם זה הצבי ים למשל שרטג עושים, אם זה יונקים ימיים, בעיקרון לפי החלטת הממשלה, הכל צריך להגיע לדוח אחד לממשלה, שאנחנו בעצם נגיש אותו, ואחרי זה מקבלי החלטות יעשו איתו את מה שהם יעשו איתו, וכמובן שיש לנו פערי ידע לגבי הסדימנט, ואם אנחנו רוצים להיות מאוד מאוד משמעותיים לגבי מיפוי ואפיון, אנחנו חייבים שהשלב הבא יהיה סקרים בים העמוק, באופן כזה שהם יאפשרו לנו טוב יותר למפות ולאפיין את השמורות הימיות. אתם שואלים חזון, אז זה חזון של מערך ניטור מרחבי שהוא מתקדם, ויש מקומות שעושים את זה. דיברו רט"ג קודם על איך עובדים ב-EZ כזה גדול, ולכן הדברים הקלאסיים לא יכולים לעבוד בלי הטכנולוגיה ובלי הדברים האלה. כמובן שנרצה מפה ברזולוציה גדולה של כל ה-EZ, ואנחנו לא שם. אנחנו לא שם, ולכן אנחנו חייבים טכנולוגיות מתקדמות. ROV, AUV, יש בודדים היום. אנחנו חייבים להגדיל את המצאי לוויינים, ונוס, מכסה רק חלק, אנחנו חייבים להיכנס לחלקים היותר עמוקים ברזולוציות הרבה יותר טובות. רדארים יש היום בודדים, אקוסטים כמעט ואנחנו לא עושים, זאת אומרת אנחנו עושים אבל חסר והרבה. מורינגים, דיפ-לב, טמו, אנחנו מדברים על בודדים. לכו תראו מה קורה במפרץ מקסיקו, תאווה לעיניים, אנחנו חייבים אותם, וזה משהו שאנחנו נדרשים אליו, צריכים לשדרג את המכשור האופטי, להכניס דברים חדשים כמו E-DNA סביבתי, לקחת וניטור זה חלק מהבעיות שלו והאתגרים שבו, יש לו שיטות שאתה כל הזמן רוצה לחדש אותן. אתה לא יכול להוציא שיטה לפני שאתה עושה לקליברציה לשיטה החדשה ורואה עד כמה יש לך יתרונות אל מול החסרונות, והדברים האלה צריכים להיכנס. סך הכל צריכים לעדכן את תוכנית הניטור, להרחיב את תוכנית הניטור לאתרים ספציפיים, סטייל מה שנעשה בהפרעת פלמחים,
לפתח כלי מידול ומתן מענה רגולטורי ומחקרי לאפשרויות מו"פ כאלה ואחרות, לעשות סקרים, ובסופו של דבר אנחנו מדברים על ניטור, אבל יכול מאוד להיות שככל שנרחיב את הידע שלנו, אז ככה נוכל גם לתת פתרונות אופציונליים שחלקם דובר עליהם קודם, אם זה חקלאות, אם זה קיבוע או זה, גם בנושא של שינוי אקלים. והשאלה הסופית, הקטנה, מימון. יש 4 אופציות, אפשר, אני מוכן לקבל כל אחת מהן, רק תביאו, יכול להיות ש-all of the above יהיה הסיפור, החלטת ממשלה ארוכת טווח עם שדרוג של ההחלטה מ-2019, קרן העושר, לא אדבר עליה היום, ברשותכם, ות"ת דיבר על עשור של ים ואיך הוא נערך לזה, זה חלק מהסיפור, אנחנו גם שם, אבל אין ספק שצריך להיכנס לזה, ובאמת, איגום משאבים כולל פילנטרופיה, כולל מחשבות יצירתיות כאלה ואחרות, ומוזמנים למלא את כל הדף. עד כאן. תודה.